פסח שמח, גם אתם מתחברים לנינג'ה? יש לי בשורה מצוינת בשבילכם. בפסח, הנינג'ה שלכם הולך לנוח. למה אתם שואלים? היות שבמשך השנה, הנינג'ה הזה מבשל על ידי עידוי, אין פה שום נוזל, אין לי דרך להכשיר אותו. את הנינג'ה הזה נשים עם החמץ, ואנחנו במשך פסח נחזור לבשל כמו הימים של פעם. חג שמח.